בראש ובראשונה, אני חושב שכדאי שנתחיל בעניין שעומד היום, בכלל בתקופה האחרונה, על ראש שמחתנו, וזה הנושא האיראני. ושאלה הראשונה שלי, האם, זה שלך אגב, האם לדעתך העניין האיראני, הכותרות שיוצאות חדשות לבקרים משרי הממשלה, מלשכת ראש הממשלה, האם מדובר בספין שנועד להסיר מסדר היום הציבורי את המשבר הכלכלי והחברתי שעוד נרחיב עליו בהמשך? אבל השאלה כרגע היא האם ראש הממשלה עושה פה ספין ענק על אזרחי ישראל? ראשית, אחר הצהריים טובים לכם, אני מאוד שמח להיות כאן. קודם פגשתי את ראש המכללה, את פרופסור בן חורין, מאוד התרשמתי מהגישה החברתית ומהיקף הסטודנטים שלומדים כאן במכללה, 8,500, כולל הקמפוס החרדי, שיש לו חשיבות גדולה, ואני רוצה לאחל לכם הצלחה בכל מה שאתם עושים, ונעבור ישר לשאלות ולתשובות. הסוגיה האיראנית היא סוגיה מאוד מאוד מורכבת. אני חושב שממשלת נתניהו, ונתניהו בראש ובראשונה, מוביל את הקמפיין כנגד איראן על כל במה תקשורתית, מטעמים פוליטיים ומטעמים של שינוי סדר יום. אם באמת התכוונו לעשות דבר מה, לא כך פועלים אסטרטגית כנגד איום קיומי על מדינת ישראל. זה צריך לעשות בחדרי חדרים, רחוק מהאוזן והעין הציבורית, ולקיים את זה באופן שנשמרים סודות המדינה ואין הדלפות, לא מהקבינט, לא מהשרים, לא מראש הממשלה, והעניין הזה נשמר כאחד הנושאים שהם קודש הקודשים של מדינת ישראל. לכן לשאלתך, בעיניי השימוש הוא שימוש פוליטי, שרידותי של שינוי סדר יום. אם היו מתכוונים לעשות מהלכים משמעותיים, ובעיניי מהלך צבאי הוא המהלך האחרון רק כאשר החרב מונחת על הצוואר, לא כך צריך לנהל את זה. אוקיי, תשובה קצרה וחדה, ואני מודה לך כי יש לי המון שאלות. אתה פרשת מהממשלה, וגם על זה נרחיב בהמשך, מאחר ולא הגעתם להסכם היסטורי בעניין החרדים. והשאלה שלי היא כזו, במידה והייתם מגיעים להסכם היסטורי בעניין החרדים, האם היית פורש הממשלה על רקע ההתנהלות של ראש הממשלה בעניין האיראני, על רקע הטענות שנשמעו ממך ומאנשיך שראש הממשלה מסכן את ישראל? ראשית, קשה לי לענות על שאלות של אם. אני יכול לענות על שאלות שאיתם התמודדנו, מולם ניצבנו וקיבלנו עליהם החלטות. בקצרה אומר שאנחנו הצטרפנו לממשלה מכיוון שראש הממשלה החליט בסופו של דבר שהוא לא רוצה ללכת לבחירות כלליות ורצה להגיע לקואליציה רחבה. אני לא הצטרפתי לקואליציה על מנת לקבל תיקים, לא לקחנו שום תיק. הוא היה מוכן לתת לנו תיקים. אנחנו הצבנו 4 יעדים שהם ברמה הלאומית למדינת ישראל. האחד זה שינוי חוק טל, השוויון בנטל, השירות. הנושא השני היה שינוי שיטת הממשל עד סוף שנת 2012 בוועדה שקדימה תוביל, כפי שהיא הובילה את ועדת פלסנר בנושא שינוי השוויון בנטל. הנושא השלישי היה תהליך מול הפלסטינאים עד סוף השנה הזאת, לחדש את התהליך המדיני. והנושא האחרון, אבל ראשון בחשיבותו, תקציב חברתי ל-2013. אבל היה ברור לכולם, מכיוון שבג"ץ החליט שהמבחן הראשון הוא בראשון לאוגוסט, חוק חדש לגבי השוויון בנטל, אנחנו חשבנו שזה, אני חשבתי, כך גם עמיתי בכנסת, חברי סיעתי, חשבנו שזה הזדמנות היסטורית עם קואליציה של 94 חברי כנסת להגיע להחלטה היסטורית לגבי שוויון בנטל בשירות במדינת ישראל בתהליך, לא ביום אחד, בשעה אחת. והלכנו גם דרך ארוכה מאוד בהצעת החוק שלנו. אנחנו המלצנו שתהיה תקופת מעבר של 4 שנים, שיוכלו לשרת בין גילאי 18 עד גיל 22, שהאחריות תהיה אחריות אישית, שתהיה חובת שירות, ואני חושב שמרבית הציבור בישראל היה מקבל את כולל החרדים, היו מקבלים את הצעת החוק הזאת כדבר היסטורי ואמיתי, ועם קואליציה של 94 חברי כנסת אפשר היה להעביר את זה. ומשעה שהוא לא עמד ביכולת שלו
ובמחויבות ובהסכם הקואליציוני. אני חשבתי, וכך מרבית חברי סיעתי, שהוא לא יוכל לקיים גם את ההחלטות או את הסיכום בנושאים האחרים שהם באמת באמת מאוד חשובים לעתידה של מדינת ישראל. ולכן יצאנו מהממשלה. אני לא יכול לומר לך כיצד היינו מתנהגים אם היו התרחשויות נוספות בתחומים אחרים. אבל האם יכול להיות ש... הרי הייתה תקופה של בערך חודשיים של ירח דבש מסוים בינך לבין ראש הממשלה, כמה שאפשר לקרוא לזה ירח דבש, והאם יכול להיות שבתקופה הזאת שבה נפגשת עם ראש הממשלה בנושא איראן, האם יכול להיות שכאשר הוא שמע את עמדתך בעניין הוא החליט להראות לך את הדרך החוצה? תראה, את זה צריך לשאול אותו. אני, לפני שהצטרפנו לממשלה, עמדתי בעניין הזה הייתה ידועה. אני חשבתי שהאופציה הצבאית היא אופציה אחרונה. צריך לנצל את כל הספקטרום של האפשרויות, גם הדיפלומטיות, גם הסנקציות וגם הפעילות החשאית, ולדחות עד כמה שניתן את תוכנית הגרעין האיראנית, ולומר בצורה מאוד מאוד מפורשת של שימוש באופציה הצבאית או העלאת הנושא לסדר היום היא האופציה האחרונה. אני חושב שעם האמריקאים זה יותר קל, ותקיפה ישראלית מוקדמת לא יכולה לעשות שינוי אסטרטגי לתוכנית הגרעין האיראנית, והחשש או האפשרות למלחמה אזורית היא גבוהה מאוד. ועל כן את העמדות האלה הוא שמע ממני לפני שהצטרפנו לממשלה, אחרי שהיינו בקואליציה וגם היום. אוקיי. תגיד, אזרחי ישראל יכולים לסמוך לדעתך על ראש הממשלה ושר הביטחון שלהם? השאלה הזאת היא שאלה מאוד כוללת. אני רוצה לומר לך שבהרבה מאוד נושאים שאינני יכול לפרט אותם כאן, שהם נעשים בהמלצה של מערכת הביטחון ובהובלה של הצבא, והם מגיעים לאישור ראש הממשלה ושר הביטחון, בדברים האלה שמובלים על ידי צה"ל ומערכות הביטחון של מדינת ישראל, אני בסוף תומך. והם לא לפרסום, הם לא מפורסמות, ואני חושב ש... ומה שעובד הפוך, מה שמגיע מלמעלה למטה? ומה שאני שומע בתקופה האחרונה, בעיקר בסוגיה שאנחנו דנים בה עכשיו, אני חושב שההתנהלות היא בלתי אחראית. היא בלתי אחראית. אין סיבה להקריב על מזבח עצירת התוכנית הגרעין האיראנית את היחסים האסטרטגיים הקרובים ביותר שלנו עם ארצות הברית, עם מדינות אירופה, להגיע למשבר עמוק מאוד, חריף מאוד, שהוא בין מנהיגים. הוא לא בין מדינות, בוודאי לא בין האזרחים, בוודאי לא בין גורמי הביטחון של מדינת ישראל לגורמי הביטחון האמריקאים. הוא בין מנהיגים, וזה אחד המשברים העמוקים ביותר, ועיקר המשבר הוא לצורך פוליטי פנימי במדינת ישראל, עד כדי התערבות במערכת הבחירות האמריקאית. אם אני אגיד שנשמע מדבריך שאתה סומך יותר על אובמה מאשר על נתניהו, אני אתאה? אני פגשתי את אובמה לפני חודשיים וחצי בארצות הברית, בפגישה שלי עם היועץ לביטחון לאומי, תום דנילן. הוא נכנס לפגישה הזאת, נועדנו כ-40 דקות. אני שמעתי ממנו דברים מאוד מאוד מפורשים ונחרצים לגבי העמדה האמריקאית באשר לתוכנית הגרעין האיראנית. אז אתה סומך עליו יותר מאשר לנתניהו? אני מאמין לו. אני מאמין לו. אני חושב שגם שהגישה האמריקאית, כאשר תעמוד למבחן, בסופו של דבר האמריקאים בסיוע של מדינות נוספות יעמדו במבחן הזה. והיה ולא, שמורה למדינת ישראל הזכות, האפשרות וגם החובה לפעול לבדה. אבל איננו יכולים במחי יד אחת להסיר מסדר היום, לפרק שותפות אסטרטגית מאוד משמעותית, שקשה להסביר את כל רובדיה כאן בפני התקשורת, ואי אפשר לחשוף את הכל. אי אפשר את כל זה לעשות על מזבח הרצון לעצור את תוכנית הגרעין האיראנית, והרצון הזה הוא משותף לכל מדינות העולם המערבי. זה לא רק בעיה יהודית ובעיה של מדינת ישראל, זאת בעיה של כל העולם החופשי המערבי, כי איראן גרעינית היא פגיעה בחופש של הרבה אומות בעולם, וודאי בעיה קיומית במדינת ישראל. אתה אמרת אתמול, וזה ניכר גם מדבריך כאן עכשיו, אמרת אתמול שאנחנו לא נוכל לשנות לבדנו את תוכנית הגרעין האיראנית. ואם אני מבין נכון, בלי להיכנס לשאלה אם צריך לתקוף או לא, אם אני מבין נכון מה שאתה אומר, המשמעות של הדברים היא שמדינת ישראל אינה אחראית יותר לגורלה.
מדינת ישראל אחראית קודם כל לגורלה. במדינת ישראל יש לה את כל העוצמות ואת כל החוזקות להתמודד עם שורה ארוכה מאוד של איומים. אני רוצה לומר לכם שאנחנו מדינה מאוד מאוד חזקה. אני רק לא חושב שצריך ליצור בעיות ומשברים טרם זמנם על מנת להוכיח עד כמה אנחנו חזקים. זאת תהיה טעות היסטורית, אסטרטגית ממדרגה ראשונה. אנחנו לא צריכים ליצור משברים טרם זמנם, ולא צריך לאיים על כל העולם כל בוקר מחדש, על מנת להגיע לסף של הסלמה, שבו נוכיח עד כמה אנחנו חזקים. אנחנו מאוד חזקים. האסטרטגיה של ישראל מאז ומעולם הייתה להישען על כוח ההרתעה של ישראל. התנהלות מן הסוג הזה, בשנה האחרונה, כנגד האיום של תוכנית הגרעין האיראנית, שוחקת את כוח ההרתעה של מדינת ישראל. צחי הנגבי, עד לא מזמן במפלגה שלך, אמר לפני כמה ימים שאלה הם 50 הימים הקרובים, הם 50 הימים הקריטיים ביותר לגורלה של מדינת ישראל. אתה מקבל את הדברים האלה? אני חושב שכל יום שבו מתקבלת החלטה משמעותית, הוא יום גורלי למדינת ישראל. אם אתה שואל לגבי הסוגיה של הגרעין האיראני, הערכתי היא שהפעולה הצבאית לא תתרחש ב-2012. היא לא תתרחש בכל מיני סיבות. אם זה ככה, אז אנחנו נמצאים בספין ענקי של ראש הממשלה ושר הביטחון. כי זה עדיין לא הזמן. זה לא יתרחש ב-2012. אין הכרח, אין לגיטימציה, והיכולות של ישראל הן יכולות טובות מאוד, אבל הן לא יביאו לשינוי אסטרטגי, והן יובילו ככל הנראה למלחמה אזורית במזרח התיכון. לכן, על פי הערכתי, לא נכון שזה יתרחש, ואני גם מעריך שזה לא יתרחש בשנה הזאת, ב-2012, וזה מחייב הערכה מאוד שקולה, מאוד אחראית, כאשר כל האפשרויות האחרות מוצו, והאופציה הצבאית היא האופציה האחרונה. מהכור באיראן לכור בסוריה, אנחנו גם כן, כותרות על הכור בסוריה עולות בימים האחרונים. הלקח שניתן ללמוד מהפצצת הכור בסוריה, מהו הלקח שניתן ללמוד מהפצצת הכור בסוריה, ביחס למצבנו הנוכחי מול איראן? אמנון, פה התשובה שלי תהיה מאוד קצרה. אני אינני מוכן להתייחס לכל מיני... אולי מתייחסים, חוץ ממך. לא, אני לא מוכן להתייחס לכל מיני כתבות ופרסומים בעיתונות זרה, ואני גם חושב שהפטפטת סביב העניין הזה חייבת להיפסק. אוקיי, אז עוד שאלה אחת בעניין הזה, אולי עליה כן תענה. מדוע לדעתך הצנזורה מסרבת להתיר לכלי תקשורת ישראלים לפרסם מידע שמצוי בידם בעניין הכור בסוריה, כאשר כל המידע כבר בחוץ? אין שום סכנה היום שאסד יתעצבן נורא ויפנה את משאביו וצבאו לעבר ישראל כי יש לו בעיות מבית. האם יכול להיות שהצנזורה שומרת על שר הביטחון כי ידוע על פי פרסומים זרים שהוא יתנגד לאותה תקיפה? אמנון, אני בעניין הזה לא מוכן להתייחס, אני חושב שזה יהיה חוסר אחריות. אוקיי. בוא נעבור קצת לאמריקה. מה עדיף לישראל, אובמה או רומני? תראה, אני פגשתי את שניהם, התרשמתי משניהם. את אובמה פגשתי בוושינגטון, את רומני פגשתי בארץ בביקור האחרון שלי. אסור לנו להתערב בשום פנים ואופן במערכת הבחירות בארצות הברית. אני חושב שראש הממשלה נתניהו הכניס את ידו עמוק מדי לתוך הקלפיות בארצות הברית. זה גורם לנו נזק? וזה עלול לגרום לנו נזק, בנוסף למשבר שהוא חולל מול ארצות הברית. ואני רוצה שתדעו, ארצות הברית ערבה לביטחונה של ישראל, היא נותנת לנו סיוע צבאי, כלכלי, בינלאומי, היא העמיתה הקרובה ביותר של מדינת ישראל בתחומים הכי רגישים. אנחנו לא יכולים לבעוט בדלי הזה. אנחנו לא יכולים לבעוט החוצה מתוך המגרש את השחקנית היותר קרובה בנפש למדינת ישראל, שבאמת מבינה את צרכיה האמיתיים של ישראל. והצעתי לראש הממשלה אז בפגישה שהוא מתכנן, להפסיק עם הדיבורים על הקווים האדומים ועל האיומים על הממשל האיראני. במקום לנסות להכריע את אובמה, הוא צריך להכריע את אחמדינג'אד. הוא צריך ליצור קואליציה כנגד אחמדינג'אד ולא כנגד אובמה או כל נשיא אחר בארצות הברית.
ולכן הצעתי לו לעשות מאמץ עליון ליישר את ההדורים בהזדמנות הראשונה שהוא יפגש אותו. תגיד, ובסיטואציה הנוכחית שנוצרה בין הבית הלבן, בין וושינגטון לבין ירושלים, שזאת באמת זה משבר שאולי לא ראינו כמוהו, והכל מרוח על דפי העיתונים ובאתרי אינטרנט ובטלוויזיות, אולי בכלל עדיף לישראל, באינטרס ישראלי, שאובמה כבר לא ינצח? כי תחשוב מה יהיה אחרי שהוא יהיה חזק עוד פעם. שוב, אמנון, אתה מתערב שוב במערכת הבחירות. בשאלה הזאת, אתה גורר אותי להתערב במערכת הבחירות בארצות הברית. אני רוצה לומר לכם שהמחויבות של ארצות הברית וגם של הממשל האמריקאי הוא קודם כל למדינת ישראל. הוא קודם כל לאזרחי ישראל. כך הם מתבטאים, כך הם אומרים. הם מוכנים גם לעתים לבלוע צפרדעים של המנהיגים שלנו על מנת להמשיך ולסייע לישראל, כי הם מאמינים במה שהם עושים. ולכן אני גם מאמין בהם. אוקיי, נעבור לפרק הפוליטי. זה זמן טוב לסיכום שנה. קיבלת מפלגה עם 28 מנדטים. נכון שבסקרים היא כבר לא הייתה 28 שקיבלת אותה. אבל בכל זאת היא לא הצליחה להתרומם מאז, והיא אפילו מקרטעת אף יותר. עד רמה שכמעט יש חשש שהיא לא תתקיים בינינו בכנסת הבאה. איפה אתה היית? ראשית, צריך לשים את העובדות על השולחן. אנחנו המפלגה הגדולה ביותר, 28 חברי כנסת. ביום שקדימה סיימה את הפריימריז האחרונים, ב-27 למרץ, היו לנו סדר גודל של כ-10 מנדטים, בסקרים, לא בפועל. יש משבר די מתמשך בתוך קדימה, שהוא פועל יוצא של סיבות רבות, אבל הוא הוביל לרצון לפילוג שהיה בעבר, וגם התקיים לאחרונה מיד אחרי הפריימריז, של גם אנשים שהיו בקדימה ועזבו את קדימה וניסו לפלג עוד חברי כנסת, וגם של הליכוד של נתניהו, כל התרגיל הזה עם צחי הנגבי, של תשלום של שוחד פוליטי על מנת להעביר חברי כנסת לליכוד, בעיניי הוא פסול והוא אסור בכל מובן, ולכן זה פוגע בדימוי הציבורי של קדימה. אבל אני רוצה לומר לכם שמדינת ישראל זקוקה למפלגת מרכז. היא זקוקה למפלגת מרכז גדולה, חזקה, כי רוב הציבור בישראל בסופו של דבר נמצא במרכז המפה הפוליטית. ולכן האג'נדה שלנו שמדברת על אותם הדגלים שהצטרפנו לשמם לממשלה על מנת להביא בשורה לישראל, של מצע חברתי, של עזרה לזוגות צעירים, של עזרה למעמד הביניים, של היכולת לקיים מערכות חינוך מתקדמות במדינת ישראל, של מסע ומתן מול הפלסטינאים על מנת להביא למציאות שבה גם נוכל להוריד את תקציב הביטחון וגם נוכל להשקיע בנושאים החברתיים, גם שינוי שיטת ממשל שמחייבת משילות בישראל ולא הישרדות. היום ממשלות, מכיוון שהן תלויות במפלגות סקטוריאליות, המדיניות שלהם היא מדיניות של הישרדות ולא משילות. וכמובן השוויון בנטל שהוא ב-DNA של כל ישראלי, אני מעריך שמרבית האנשים שיושבים כאן שירתו בצהל ומבינים את מה שאני אומר, את הצורך בשוויון בנטל, את הצורך של השתתפות בשוק העבודה בישראל, באופן שבו מכבדים את אמונתם ודעתם של המשרתים, אבל אנשים משרתים. משרתים ותורמים למדינה הזאת, כי כל עוד קיים האיום על מדינת ישראל, אנחנו חייבים להמשיך ולשרת. והדגלים האלה הם הדגלים הנכונים, ואני מאמין שמפלגת מרכז בישראל, שתוביל את ישראל, היא תביא אותה לחוף מבטחים, היא תביא אותה לאורך זמן, לשינויים שיבטיחו עתיד לאוכלוסייה הצעירה במדינת ישראל, שלא יבריחו משקיעים מישראל, שלא יפזרו תקציב בצורה בלתי אחראית והגיעו לבור תקציבי של למעלה מ-30 מיליארד שקל, שכולנו כאן בחדר הזה חייבים להשתתף בדרך, בתשלום, על מנת לסגור את הפער הזה. והוא נעשה על גבו של מעמד הביניים שמאמיסים עליו עוד ועוד ועוד, והוא לא מתחלק באופן שוויוני. קודם כל צריך לנהל מדיניות תקציבית אחראית, אבל גם לדעת שכאשר יש עומסים שצריך להוביל אותם, הם חייבים להתחלק באופן שווה עד כמה שניתן לגבי כל האוכלוסייה בישראל. תראה, יש, אם אני אעשה איזה ניתוח גס,
יש למעשה שני שאול מופז. יש שאול מופז שניסה להתקבל לקורס קצינים, לא הצליח, והפך לימים לרמטכ"ל ועשה קריירה צבאית מופלאה, באמת, אולי אחת המופלאות שהיו במדינת ישראל. ויש את שאול מופז של הפוליטיקה, שככה זה נראה מהצד שזה לא ממש הולך. מה הסיבה לזה? יכול להיות שאתה לא מתאים לג'ונגל הזה? תראה, החיים הפוליטיים הם הרבה יותר דינמיים מהחיים בארגונים גדולים. נתת את צה"ל או מערכת הביטחון, שם החיים הרבה יותר יציבים. אחת לשנתיים, שלוש, אתה נבחר או לא נבחר, אתה ממונה או לא ממונה לתפקיד כזה או אחר, וזה גם באמת תלוי בכישורים של האיש וביכולתו לשלב את כל התכונות הנדרשות. במערכת הפוליטית בישראל היא מערכת הרבה יותר תזזיתית, הרבה מאוד מהגורמים שבסופו של דבר משפיעים הם לא בידיים שלך. הם לעתים מוכתבים מבחוץ, הם לעתים מוכתבים מאינטרסים פוליטיים, מאינטרסים אישיים. ואני גם רוצה לומר לך שבחלק מהמהלכים הפוליטיים שנעשו בעבר ונעשים בימים אלה ואולי יעשו בעתיד, הם לא תמיד שוקלים את טובתה של מדינת ישראל, אלא קודם כל את השיקול הפוליטי. זה המשחק. אוקיי, אבל צריך לשים את זה על השולחן. במערכת שבה אני גדלתי, השיקול הראשון תמיד היה, עד כדי סיכון חיים, מה טוב למדינת ישראל. והמעבר הזה הוא קשה, הוא לא קל. אני מודה, אתה יודע שאני הייתי 4 שנים שר ביטחון, לא הייתי חבר כנסת, לא הייתי מעורב בפוליטיקה. אבל משעה שאתה נכנס לחיים הפוליטיים, אתה משתדל להתנהל על פי הכללים, אבל לכל אחד יש את הסייגים שלו. אני לא אהיה מוכן לא לשקר, לא לרמות, לא לעשות דברים אחרים שבניגוד לחוקים של מדינת ישראל, בניגוד לקוד האתי שלי שעליו גדלתי, על מנת לקדם עניינים אישיים. יכול להיות שההתנהלות בעניינים האלה, בסופו של דבר, היא מובילה אותך למציאות שבה לא הכל נראה פוליטיקי, לא נראה פוליטי ונכון. ואני מודה שבעבר עשיתי מספר טעויות שבסופו של דבר הם נעשו מתוך השיקול של הרצון לעשות מה שטוב למדינת ישראל ולא מה שטוב לשאול מופעל. ובדיעבד אתה מצטער שנכנסת לממשלה? לא, אני חושב שלא היה נכון שתהיינה בחירות מוקדמות בעיתוי שנקבע, ובסופו של דבר מי שהחליט על תאריך הבחירות והחליט על הקואליציה זה ראש הממשלה, נתניהו. ואתה נכבלת מכל הכיוונים, נכבלת גם שנכנסת וגם שיצאת. תראה, העובדה שהצטרפנו לממשלה היא הייתה צעד נכון, אנחנו נפגענו מזה, גם אני באופן אישי, מכיוון שזה נראה צעד אופורטיוניסטי. אני חושב שבעצם העובדה שאתה היום מסביר את כל השיקולים, לא היה זמן להסביר את זה לפני שנכנסת לממשלה, אתה מסביר את השיקולים, גם העובדה שלא לקחנו אף תיק, לא לקחנו אף תפקיד, אלא באנו באמת לשנות 4 דברים מאוד מאוד משמעותיים שאני באופן אישי האמנתי שהשינוי הזה נחוץ למדינת ישראל. ואני גם אמרתי... השאלה אם האמנת שאפשר לעשות אותו. אני האמנתי, כן. אני זה, האמנתי, קצת, זה קצת נאיבי מצדך, לא? אני האמנתי שאפשר לעשות אותו כי קואליציה של 94 חברי כנסת, אני חושב שב-20 השנים האחרונות לא הייתה במדינת ישראל, אפשר היה עם זה לשנות את סדר היום החברתי והכלכלי והשוויוני במדינת ישראל, ולהביא כאן בשורה באמת לכל מי שיושב כאן ולגילאים הצעירים ולמעמד הביניים במדינת ישראל. ומשעה שנוכחנו שלא עומדים בהסכם הקואליציוני, לא הייתה לנו ברירה, היינו חוטאים לעצמנו אם היינו נשארים, אני חושב שחשפנו את פניו האמיתיות של נתניהו באשר להתחייבות הקואליציונית מול קדימה. תגיד, אכפת לך שנדבר קצת על ציפי לבני? אתה יכול לדבר על כל מה שתרצה, אתה יכול לשאול על כל מה שתרצה, ואני אשמח מאוד לענות. אין לי לא עקבות ולא בעיות לענות על שאלות מכל סוג שהוא. זה לא הייתה טעות לא לנסות, אפילו נגיד את זה בלשון השכונה, להתאבד כדי להשאיר אותה כמספר 2 שלך? אני עשיתי כל מאמץ שהגברת ציפי לבני תהיה מספר 2 בקדימה, ושביחד נוביל את קדימה לניצחון בבחירות הבאות. אני עשיתי כל מאמץ על פי הבנתי. ואני חושב שהמאמץ הזה... מה זה על פי הבנתך? כי... אני הצעתי את זה, והצעתי את זה באופן שלא משתמע לשני פנים. ובסופו של דבר,
הגברת ציפי לבני החליטה שהיא תחליט בסופו של עניין, והחליטה לא להישאר בקדימה ולא להיות, כלומר, לא להיות חברת כנסת מטעם קדימה. אבל יש אמת בשמועות שאתם בסוג של מסע ומתן מגעים, שפנית אליה, ששלחת אליה שליחים כדי שתחזור? תראה, אני לא מנסה להסתיר את זה. אני חושב שאחדות בקדימה היא מאוד חשובה בכלל, ובפרט כאשר עומדים ערב שנת בחירות. ההצעה שהייתה בעבר היא קיימת. אתה אומר שאתה קורא לה גם היום לחזור ולהיות מספר 2 במפלגה? ודאי, אני הצעתי את זה לפני מספר חודשים, ואני חושב שהדבר הזה הוא נכון. אבל בסופו של דבר, מי שקיבל את ההחלטה, זה הייתה גברת ציפי לבני. כן, השאלה אם ההצעה היא פתוחה ובלתי חוזרת, ואם עדיין... התשובה היא כן. תגיד, ואם... א', תודה לתשובה כנה. ואם יהיה מצב שערב הבחירות, הסקרים יראו שאתה מדשדש במספר המנדטים, וציפי לבני יכולה להביא גוש מרכז שמאל גדול בראשות קדימה, האם תהיה מוכן להניח את האגו בצד ולתת לה את המושכות? תראה, אני מציע שוב שאנחנו לא נענה על שאלות של אם, כי קשה מאוד, באמת, קשה מאוד לענות על שאלות של אם. אני חושב שחשוב להחליף את ממשלת נתניהו. המאמץ הזה חייב להיות מאמץ משותף של כל מי שהוא איש מרכז, של כל מי שמאמין בתפיסת העולם של המרכז הישראלי, של החברה בישראל, שם נמצאים מרבית הציבור בישראל. ואני חושב שחשוב מאוד לאחד כוחות ולהוביל למציאות שבה אנחנו נחליף את ממשלת נתניהו ונביא בשורה לישראל. תראו, האיש הזה לא החליט החלטה אחת נכונה בכמעט 4 שנים שלו בשלטון. גם החזרתו של גלעד שליט היא הייתה בסוף בלחץ המחאה החברתית. הרי הוא לא רצה לשחרר רוצחים, רק כאשר הייתה המחאה החברתית, הוא רוצה לשנות את סדר היום, זה הוביל להחזרת המחבלים. אז גלעד שליט חזר בזכות כדי להוריד את המחאה החברתית מהכותרות? אני חושב שזו הייתה הסיבה המרכזית להחלטה, שהרי עברו כמעט שנה וחצי, ושום דבר לא השתנה. המחיר לא השתנה. כן, דבר לא השתנה. בסופו של דבר שילמנו את המחיר, רק הוא סבל עוד שנה וחצי בכלא של החמאס. והיה צריך לשחרר אותו, אני גם אמרתי את זה כשהייתי בקבינט בממשלת אולמרט. אני אמרתי שצריך לשחרר על מנת להחזיר את גלעד שליט, כי הסוגיה הזאת שהחזרת חיילים הביתה בעיניי הוא ערך לאומי עליון. גם במחיר צה"ל... ששילמנו? כן, גם במחיר ששילמנו. אני חושב שזהו ערך ערכי עליון שאנחנו צריכים לשמור אותו מכל משמר. אסור לנו במדינת ישראל שחלילה יהיה עוד אירוע כפי שקרה לרון ארד, שאיבדנו את עקבותיו, איבדנו את הקשר איתו, ושלא החזרנו אותו הביתה בזמן. ומה אומרים לא נעים להגיד את זה, אבל להרוגים הבאים בפוטנציה שימותו מטרור של אותם מחבלים ששוחררו? אני ממליץ מאוד שאת הסיכונים הללו ננהל בצורה מאוד מאוד אחראית. אני אומר את זה כאחד שיש לו שני בנים שמשרתים ביחידות העילית של הצבא, ומסכנים את חייהם יום יום מבלי שהם בכותרות. ואני אומר את זה גם כאחד שהגן על אזרחי מדינת ישראל מול טרור רצחני של פלסטינאים וחמאס וג'יהאד, טרור של מתאבדים שחלקכם הגדול זוכר אותו בשנות ה-2000. החיים לא היו בטוחים במדינת ישראל, הכלכלה כמעט התפוטטה, לא הייתה כאן תיירות והיה פה פחד. הפחד פה שלט. ואנחנו שינינו את המציאות הזאת, עד כדי עצרנו את הטרור הזה. ואני טוען שמול כל סוג של טרור אפשר להתמודד. ובסוף אפשר לנצח אותו. בשביל זה צריך נחישות והתמדה ויכולת לאזור את כל הכוחות ולהביא אותם למפנה. אני מעריך שהנזק שהיה עלול להיות למדינת ישראל, אילולא היינו מחזירים את גלעד שליט, מול חששות ויסוסים של משרתים ושל נאמנות, של מנהיגות למשרתים שלו, לאלה ששולחים אותם בשם המדינה, היה נגרם לנו נזק הרבה יותר גדול בעשרות מונים. ולכן ההחלטה הזאת היא אולי היחידה שאפשר לומר, אוקיי, זאת הייתה החלטה של הממשלה. אני אומר שהיא נעשתה בעיקר בגלל הלחץ של המחאה החברתית.
טוב, הגענו מהפוליטיקה למחאה החברתית לגלעד שליט, חזרה לפוליטיקה. אתה למעשה, אני קצת אחדד את זה, אתה למעשה עלול להיות זה שיחתום על תעודת הפטירה של קדימה. איך אתה חי עם זה? אני ממליץ מאוד שאנחנו לא נדבר על תעודת פטירה ולא נאמר דברים טרם זמנם. לקדימה בעיניי היו תקופות גאות ושפל. היו לה ימים, השפל הזה... היו לה ימים מאוד מוצלחים, היו גם ימים פחות מוצלחים, ואני מאמין שהאחדות בקרב חברי הסיעה, חברי הכנסת, יחד עם הצגת המצע שלנו בפני הציבור, והעובדה שאנחנו האלטרנטיבה השלטונית לנתניהו. אני לא רואה לא את שלי יחימוביץ' ולא את יאיר לפיד אלטרנטיבה לנתניהו, לא בגלל שהם לא טובים, מכיוון שעם כל היומרה להיות ראשי ממשלה ועם כל היומרה להחליף את נתניהו, בסוף צריך גם ניסיון בחיים הפוליטיים, ניסיון בממשלות ישראל, ניסיון בתפקידים ביצועיים ויכולת לקבל החלטות כבדות משקל. וקדימה היא האלטרנטיבה השלטונית, דרך אגב היא הייתה בשלטון, והשלטון של קדימה, התקופה שקדימה הייתה בשלטון, בכל היבט, וכל אחד מהשרים ששירתו בממשלות קדימה הוכיח את עצמו, אני חושב שאנחנו האלטרנטיבה השלטונית, ולכן בבוא היום, כאשר יגיע הזמן לבחירה ויקבע תאריך הבחירות, אני מאמין שהתוצאות יהיו שונות משמעותית מהסקרים שאנחנו רואים היום. אוקיי, אני לא יודע מי, כמה מכם יודעים, אבל בצבא יש מונח שנקרא מערב מופז, נכון? יש משהו כזה? יש מערב שמר מופז יושב לצידי, בעודו במדים אגב, בניגוד לנהלים אגב, אם אני זוכר נכון, אבל זה היה כנראה נורא מוצלח, אז צהל אימץ את זה. ולמה אני מספר את כל זה? כי לפעמים נדמה שבפוליטיקה, שבעוד שבצבא אתה המצאת כנראה את המערב הכי מוכר, נראה שבפוליטיקה כולם עושים לך מערבים. גם אבי דיכטר שתמך בך ויום אחד הרק, וגם צחי הנגבי שחסית היה קרוב אליך ויום אחד הרק, וגם חבר כנסת אלמוני יחסית בשם אבי דואן שהיה ראש המטה שלך ויום אחד מונה בן לילה לשר ואחר כך זה התבטל וכו' וכו'. והשאלה שאני רוצה לשאול אותך היא לאו דווקא פוליטית, היא אישית ורגשית. מה אתה מרגיש ברגע הזה שאתה שומע שמישהו שהיה נורא קרוב אליך, אפילו אפשר להגיד מבעי ביתך, בשר מבשרך, בגד בך? ראשית צריך לשים את זה בפרופורציות הנכונות. מבעי ביתך ובשר מבשרך בפוליטיקה, זה לא בדיוק מבעי ביתך ובשר מבשרך, כפי שאתה מנסה להסביר את זה כאן לציבור. נכון, יש ידידות, יש חברות, יש דרך משותפת בחיים הפוליטיים, אין שאלה. אבל כאשר אתה בודק את ההיסטוריה של מדינת ישראל, ההיסטוריה הפוליטית של המנהיגים הכי מפורסמים, ואולי הטובים ביותר שהיו למדינת ישראל בעבר, אתה רואה שאנשים עברו בין מפלגות. עכשיו, זה לא מערב בשום פנים ואופן, אני לא חושב שזה אישי. זה קרה כמעט בן לילה הדבר הזה. תראה, המהלך שעשה אותו צחי הנגבי נכשל. הוא נכשל. כן, נתניהו... אבל אנשים נתפסו במכנסיים למטה ואתה ראית את זה. לא, אבל תראה, נתניהו התבזה בזה. ראש ממשלה שנערמים על שולחנו, בעיות באמת ברמה הלאומית של מדינת ישראל, עוסק עם 6, 8, 10 חברי כנסת מהעשירייה האחרונה בקדימה, מבטיח להם תפקידי סגני שרים, יושב ומדבר איתם, מנסה לשכנע אותם, ובסופו של דבר מחלק להם תפקידים ולו בלבד שיעברו מצד לצד. אני חושב שהמעברים האלה כל עוד הם אידיאולוגיים והם של דרך, אז אני לא פוסל אותם. תגיד, אבל מה הרגשת? במקרה הזה, התחושה שלי כמובן לא הייתה תחושה טובה. אין איש ששמח על כך שאנשים מנסים לעזוב את מפלגתו, בוודאי לא חברי כנסת. אני לא יכול לומר שהניסיון, המעבר של צחי הנגבי מקדימה לליכוד, דומה למה שעשה אבי דיכטר, למשל. אלה שני דברים שונים. גם ברמת הקרבה. כן, אבי דיכטר היה יותר קרוב אליי מה שצחי הנגבי, אבל הוא החליט שהוא לא חבר כנסת יותר, הוא מוותר על חברותו בכנסת, הוא מחזיר את המנדט שלו לקדימה, והולך לעשות תפקיד של שר משיקולים ונימוקים שלו.
אני לא יודע לאיזה מפלגה הוא הולך להצטרף, אני גם לא שאלתי אותו. אבל אני הייתי עושה הבחנה מאוד מאוד ברורה בין השניים, וגם אומר אמירה של דרך בחיים הפוליטיים, אם אתה מחליט על דרך ואתה הולך לשם, ואתה מחליט להצטרף למפלגה שהדרך שלה עולה בקנה אחד עם הדרך שלך, היא בעיניי בגבולות המותר והנכון. אני לא חושב שצריך לערבב את זה עם שוחד פוליטי של חלוקת תפקידים, זה בעיניי דבר שהוא פסול ואסור שיתקיים גם בפוליטיקה הישראלית. תגיד, אתה חושש מאוד פילוג בקדימה? או לליכוד, או לציפי לבני? אני לא חושש, אני אמרתי את זה בצורה מאוד מאוד חדה, שכל מי שרוצה ללכת שילך. אמרתי את זה מול המצלמות, אני אמרתי את זה לחברי הכנסת, והאמירה הזאת שלי היא עדיין תקפה. כן? היא לא יעירה קצת? היא לא יעירה בכלל, אני חושב שאם יש באמת מישהו שרוצה ללכת... בסוף עוד ילכו. אי אפשר להחזיק את האנשים בכוח, ואני מאמין באנשים שמאמינים באנשים ומוכנים ללכת בדרך משותפת. יש פה אווירה נעימה ויש לי שאלה קצת לא נעימה. אפשר? תראה, אתה, זה בעצם הנחתה להרמה שאתה נתת מקודם, אתה אמרת שאתה לא מוכן לעשות כל מיני דברים בפוליטיקה ובהם לא לשקר. ונזכיר לך ככה שני דברים שאולי אתה לא אוהב לזכור, אבל אחד אמרת שבית לא עוזבים ואז עזבת את הליכוד, והשנייה אמרת אני לא יושב עם נתניהו זה מספיק ברור ואז הלכת לשבת איתו. ועכשיו לחלק הלא נעים, לפני שהגעתי לכאן עשיתי גוגל עליך כדי לראות את התוצאות האחרונות ולהאריך לרעיון. וגוגל מציע לך השלמה של מילים. זאת אומרת, אני כותב מופז והוא נותן רמטכ"ל וכל מיני השלמות כאלה. והתוצאה הראשונה שעולה עליך בימים האלה, שזה כמובן פועל יוצא של מה שקרה לפני חודשיים, שלושה, כניסה לממשלה, זו המילה שקרן. וזה אני מניח לא נעים. ורציתי לשאול אותך על ההרגשה האישית בתדמית שנזדקה בכל המהלך הזה. תראה, הסוגיה הזאת של... של... לשאול את גוגל באמת מה המילה הנרדפת לשם שלי, זה נחמד. בתור תרגיל זה נחמד. אבל אתה מבין שההיסטוריה שלי לא בנויה על החמש או שש השנים שאני בפוליטיקה. אני הייתי 40 שנים. לא, אגב, זה מהשלושה חודשים האחרונים. כן, אוקיי. לא, כי הזכרת גם רגעים אחרים. אני 40 שנה שירתי במערכת הביטחון, החל מחייל, דרך קצין ורמטכ"ל וכלה בשר הביטחון. ואתה מאמין שהאמינו לי מאות ואלפי אזרחים וחיילים במדינת ישראל וקצינים על החלטות שקיבלתי ועל סיכונים שנטלתי, כולל שסיכנתי חיים של אחרים על מנת לתת ביטחון למדינת ישראל. זה לא עומד בשום פרופורציה להחלטה פוליטית מוצלחת יותר או מוצלחת פחות. ולכן צריך להסתכל על הדברים האלה בפרופורציה הנכונה. אני חושב שהציבור בישראל שמכיר אותי יודע להסתכל על זה בצורה מאוזנת. אוקיי, שלוש שאלות אחרונות ואז נעבור לקהל. שאלת אם אחת, אבל אתה חייב לענות לי, כי פעם אחת. אולמרט, אם הוא יוצא נקי מכל הסיפור הזה, היית קורא לו לחזור להיות יושב ראש קדימה? תראה, אולמרט, אני רוצה קודם כל לאחל לו שיעמוד איתן ויצליח בכל המשימות המשפטיות שעומדות לפניו. ואני חושב שגם לטובתו, גם לטובתי, גם לטובת קדימה, לא נכון טרם ההכרעות המשפטיות לדבר או לערבב את הפוליטיקה בעניינו של אולמרט. אוקיי. סוגיה חברתית. יש בעיה חברתית. אחרי החגים הולכים להיות המון מפוטרים. מחיר העגבנייה נסק כמעט למחיר של יהלום. ואם נחבר את זה לסיטואציה הפוליטית, אז מי שגוזרת את הקופון היא דווקא שלי יחימוביץ'. למה? תראה, אני חושב שאם כוונתך לסקרים של התקופה האחרונה, של אולי החודשים האחרונים, הם בעיקרון וירטואליים בעיניי, כי עוד אין בחירות. הנושא החברתי-כלכלי לבטח יהיה הפעם נושא במערכת הבחירות הקרובה. אני מאוד מזדהה עם המאבק החברתי, עם הצדק החברתי, כי הילדים שלי שם הם בדיוק בגילאים האלה. בני צעירים, בני 30, 28, 32, נשואים עם ילדים, שני בני הזוג עובדים, לא מסיימים את החודש. ואני מאוד מזדהה עם זה. ואני מאמין שבסופו של דבר צריך לקבל פה החלטות
שמעבר להחלטות המיידיות שכל אחד רוצה לשמוע, אלא החלטות על עתידה של ישראל, אם אנחנו לא נדע לקבל החלטה על העניין הפלסטיני, אנחנו במו ידינו גוזרים את גורלה של ישראל למדינה דו-לאומית ומאבדים את הרוב בישראל. הבעיה הפלסטינית זה נראה משהו כזה מעבר להרי האופל. נכון, זה נראה מעבר להרי החושך, ולכן אחרים לא עוסקים בזה. לא נתניהו עוסק בזה, לא שלי יחימוביץ' עוסקת בזה, לא יאיר לפיד עוסק בזה. ואני אומר לך שזה אחת השאלות המרכזיות. אסור לנו להעביר את המדינה לדור הבא, כאשר הסוגיה הזאת עדיין פתוחה, ושלא ניתן לה מענה ברמה הלאומית. ובאופן שנתניהו מתעלם מהנושא הזה, דוחק אותו לקרן זווית, טוען שאין פרטנר, וגם אם זה חלקית נכון, עדיין המאמצים של ישראל חייבים להיות מכוונים לשם, כי אחרת נאבד את הרוב היהודי במדינת ישראל. לא יהיה כאן רוב יהודי. תסגרו רגע את העיניים, תחשבו על זה, יהיה פה דגל אחר, יהיו פה ערכים אחרים, ימשיכו לחיות כאן יהודים, אבל לא נהיה כאן הרוב. ובעיניי זאת אחת השאלות המורכבות ביותר שנתניהו מתחמק מלעסוק בהם, גם מפלגות אחרות לא עוסקות בהם, ולקדימה יש עמדה ודעה מאוד נחרצת שהגיע העת לממש את החזון של שתי מדינות לשני עמים. אגב, אם כבר העלית את הסוגיה הפלסטינית, אז מילה אחת על הסוגיה המצרית. האם יש סיכוי או התכנות לדעתך שצהל יצטרך להיכנס לסיני? מצרים עברה מהפכה מאוד מאוד משמעותית. הכוחות שעלו שם הם כוחות יותר רדיקליים ממשטרו של מובארק, אבל רוצה לומר לכם שהאינטרס העליון של הנשיא מורסי הוא קודם כל אינטרס כלכלי. מדינה שיש בה 82 מיליון איש ו-25% אבטלה, הבעיה המרכזית שלה היא כלכלית. והדבר הנוסף שהייתי מוסיף, המערכות הצבאיות המצריות נשענות על אמצעי לחימה מערביים כפי של ארצות הברית, ולכן חשיבותה האסטרטגית של ארצות הברית באזור שלנו. אני מעריך וגם מאמין, וזה גם נאמר על ידי הנשיא הנבחר של מצרים, שהוא ישמור על הסכם השלום עם ישראל. לנו יש אינטרס לשתף פעולה בעניין הזה עם המצרים וגם עם הירדנים דרך אגב, על מנת לחזק ולשמור על הסכמי השלום. הם בעיניי אחד מהנושאים המרכזיים שמאפשרים לנו להטות משאבים ולשנות את סדר היום, וההסכמים הללו עם מצרים וירדן הם מאוד חשובים, ואני מעריך שהם יישמרו. אנחנו חייבים לעשות מאמץ עליון שההסכם הזה עם מצרים יישמר, כמו שגם הציפייה שהממשל החדש במצרים ישמור על הסכם השלום עם ישראל. אני חושב שזה גם האינטרס שלו. שאלה אחרונה שלי ונעבור לקהל. אנחנו ערב יום הכיפורים. יש מישהו שהיית רוצה לבקש ממנו סליחה? אני חושב ש... חוץ מאשתך והילדים. לציבור בישראל יש ציפיות. ואנשי ציבור פועלים עבור הציבור בישראל. אז הייתי מבקש סליחה מהציבור בישראל אם חלילה פגעתי או אכזבתי מישהו מאזרחי מדינת ישראל. אני חושב שזה התפקיד שלנו הציבורי, לפעול למען אזרחי ישראל, ואם חלילה פגענו בדבר מה שאמרנו, בדבר מה שעשינו, זה ההזדמנות. ויש מישהו אישי שהיית רוצה אולי לבקש ממנו? אני לא חושב שיש לי איזה עניין אישי עם מישהו. אני איש ציבור, אני עובד במערכת הפוליטית אומנם מעט שנים, אבל נמצא במערכת הציבורית מאז שהתגייסתי לצה"ל בגיל 18, ואני פועל למענה של מדינת ישראל ממש ללא הפסקה. תודה. שאלות מהקהל.